רק 55 מתוך 255 רשויות מקומיות קיים בהם עו"ס להט"בי, יש תקן, פשוט לאייש אותו. אין, אם זה הרשות לא רוצה, המדינה לא רוצה, זה לא המקום שלי להתערב בזה. התרחקות חברי הכנסת הערבים, יש פה כיסאות פנויים שהם לא נמצאים פה, וזה די מצחיק, למרות שביכולתם לתרום לסוגיה הזאת. ושאר העמותות והפרויקטים המסייעים ללהט"בים, הם לא מדברים ערבית, ולא מכירים את ההקשר התרבותי, ולכן מתקשים לסייע לאוכלוסייה הערבית. לדעתי זה החסם העיקרי בנושא. תודה. תודה רבה, פאד.